15533 Collinson in the city of East Point, מישיגן. כמו שאתם רואים, רוב הבתים כאן הם מה שנקרא brick home. הרחוב נראה פנטסטי. זה אמריקה, ככה נראית אמריקה. הבתים מבריק, בית אחרי בית, כל בית יש לו שטח אדמה, חנייה פרטית. זה גראז' של 2 מכוניות. חצר. וזה הצד האחורי של הבית.